מה קורה חברים, כאן דביר. אני רוצה להציג בפניכם סדרה חדשה שבה אני מתכוון להגיע לרנק אנריל בזירו בילד בלי יותר מדי ניסיון, וככה נלמד ונשתפר ביחד. תהיו חלק מהתהליך. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, התחלנו. יאללה, בואו נחת על ההתחלה, שיהיה קצת אקשן. אני אף פעם לא מצליח להבין איך אנשים, זה לפחות נראה ככה שהם צומחים הרבה יותר פעם. נעשה לנחות כמה שאתם פותחים הרי את המצנח במקום כביכול שהלמטה, מה שמתחת הרגליים שלכם יותר נמוך, אז המצנח נפתח יותר מאוחר. מה יש לו? נחמד. נתפס את גובה. הופ. הלך, אין לי כדור מערוד אותו. דרך אגב, אם יש פה אנשים בגילי, אני בן 27. איך הגעתם לשחק בפורטנייט? אני האמת שאני הגעתי בגלל שיש לי אחיינים, אבל... אחלה משחק. אנחנו צריכים איזשהו שילד. קצת אמו. רמו ותודה רבה. אני צריך את הערם, מתכוונת. זה טוב. זה מובמנט הייתם. זה הבן אדם השני שראינו לפני, לא? ככה והבוט, אני רוצה להראות לכם, יש דבר שנקרא right shoulder pick. הרי אנחנו מחזיקים את הנשק בצד ימין. עכשיו אם אם אני מציץ ככה, אני יכול להספיק לראות על הבן אדם שפה לפני שהוא יכול לראות עליי, אם אני עושה את זה זריז. כי הוא כביכול, אם הוא ינסה לעשות פיק כזה, הוא לא יכול. אתם רואים? הנשק עדיין בצד ימין. מה יהיה? הוא הלך לטייל? זה כבר יותר טוב, בוא נחזיר את השילד. קצת אמו. יש לי מספיק אמו יותר שוטגנים ושמעתי סיפיים. אחד, שתיים, שלוש. זה מה שהיה עם הרייט שולדר. אני יכלתי לראות בו לפני שהוא יכל לראות בי. זה הרעיון בעצם. פיירבון לקחנו? צריך את הזה של המים. או, נפל עליו. אולי נצא עם קטע. ספוט. אני רוצה את הווטר בום. בום? בון.
אבל אני צריך... טוב, הופה. איזה הופה יותר חשוב. טוב, בוא נראה אם יש פה משהו טוב. עוד לא פתחו. אוללה. אוללה ועוד אוללה, אבל אין לי מקום. לא, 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 איפה זה של המים? אין, איפה זה של המים. לקחת אותה. דמיינתי ישר הייתי מישהו. פותח את זה. תודה רבה על המתנה. תודה רבה. מבורך. חסך לי כל הזמן של העולם, לא חסר לי, לא מעוניין, לא... מה זה הרעשים האלה? טוב, יאללה לצוד. מדמיין? אני שומע פה רעשים. הופה. מודי שרציתי, יש לי איפה לשים אותה, לא יודע מה קורה. אוי נו, זה פייט ששתות. מה זה קטר? או זה דג? לא מעניין. זה מעניין, כמה יש אחד לא מעניין. עוד אחד? לא. עדיין אני מנסה להבין את הקטע של החרב, כי הורגים אותי איתה בשנייה ואני לא מצליח. לא מבין? הופה, זה הדבר הכי טוב. חרב. הולי שיט. זה לא מה שתכננתי, אבל זה עבד. דרך אגב, אם אתם כמוני, שאני בהתחלה שאני רוצה להרים דברים, הייתי מרים. רגע, כבר נחזור לזה. איפה אמר הבחור? בקיצור, כשאני הייתי רוצה להרים דברים, מהלחץ הייתי מרים כל דבר. פשוט כל דבר אפשרי. תיקון. או, מה זה? ויש לו חרב, אני לא פה. זה היה גרוע. מהלך גרוע. פשוט לא יודע להתמודד עם החרבות האלה. וזה בעיה. עכשיו אין לי HP. זה אני רוצה.
איזה בוט יצאתי. או, זהו. עוד קראון? מה, הבוטים התחילו להסתובב עם קראון? אני לא הבנתי. לא. יש לו גם שיט. אני אומר בייט. אני אומר בייט. לא הלך טוב. הלך. אחד הלך. מה קורה פה עם הקראון? זכו בלוטו? כולם עם קראונים? זה אחד כזה. אני מת למצוא את הנשק הזה. יעשה קצת יותר התנהלות. איפה? אבל גם לא יצא. לא, לא. יש לי קראון? אין לי. טוב, F. טק כדורים. נשק שלי בסגול. לא יימצא. מי אמר אני ולא קיבל? לא רואה את הזון. זה טוב. אני צריך ללכת על זה או לא? יאללה, נו. או. מה זה השיט הזה? לזה לא ציפיתי. ומשהו מעניין? מעניין. תמיד מעניין. מה זה היה? טוב, יאללה, נקסט. נצטרף לחגיגה. אני מקווה שמישהו כבר מנסה. נוכל להיכנס ולחטוף לו. לא. אבל אנחנו בזון. אני חושב שאני צריך לחכות כאן ולנסות להבין. מה, אף אחד, זהו? אף אחד לא יבוא גם? אני צריך לשש לי משהו ככה. הבא. תחליט.
המדליון, הכי חשוב. יופי. אתה ביי. אתה ביי. זה אמור להיות שמח עכשיו. מאוד שמח. יכול להיות פשוט שזה התהליך עכשיו. ללכת באינביז ולמצוא עוד כמה שחקנים. יופי. טעון? לא טעון. אני לא מצליח להבין את המקש הימיני שלה, היא כאילו מרחיקה ממכם, ואז הסלאשים הרבה יותר קשים, שזה רק אצלי ככה. איפה? אני מדמיין. אולי הפתיע אותי מאיזה שיח. או. לא רואה אותי. אוללה. יותר טוב ממה שיש לי. או, זה הנקסט. צריך לרוח. אחד נגד אחד. לי יש את האינביז, אבל אני תמיד עושה פה. אני כמעט בטוח שהוא ינסה להתחבות שם, או שהוא ינסה ללכת עם הקצה של הזמן, לא יודע. איפה אתה? איפה? הופה, הופה, איך אתה יודע? יפה. איפה התקשר? יכול להגיע לשם. ועפית. איך הוא ראה אותי בכלל? אני חשבתי שזה לא כזה פשוט. צריך שילד, צריך חרב. לא יודעת משהו. אז לא אוהב את מה שקורה פה. אצלנו
ואני אצא נוב. אני אצא נוב. יש. זהו למשחק ראשון חברים. תודה רבה. ונתראה בהמשך.